אמא. אבא השם. הולך לישון. היי מאיר, אתה לא עונה. נראה לי אם אתה רוצה אתה יכול לחזור לשם בבית אם אני ארגע קצת. טוב, אל תשתכר יותר מדי. נראה אותך מחר כבר, ביי.
نصبح جوا. يا فتاح يا عليم. صراحه تتوري لي صراحه كوسكا يكاتي אני באה. שיר לך הודעה, מאיר? לא. ראשון בבית. איפה המפתחות? עוד פעם יש שיקור בעבודה. מה, מוטי? אנחנו באיחור, מלי. רגע, היא לא שתתה כלום. חסן, תחבא את הרדיו הזה. תחבא, תחבא. מהבוקר האוטו מתחמם רצח
תעשה לי טובה, יש לי פגישה היום, אני ממש דחוף, אני חייב לתת 10 דקות מהמסוף. אתה פעם ראשונה פה? לא, הייתי כבר פעמיים. אתה ביפו? לא, תל אביב. בסדר? כל הבוקר יצא עשן, לא יצא עשן אבל. לא יודע, התחמם. חסן! הוא יבדוק, אתה רוצה בטח? לא, זה מגינה. אז איך הגעת? לא, עצרתי, האוטו מתחמם רצח, ממש הגיע עד האדום. תעשה לו בדיקה של הרדיאטור, בטח עכשיו. מי? רק מהר, תעשה לי טובה, אני חייב לצאת תוך 10 דקות. מה עכשיו? רבע שעה, מקסימום זה. מה? מה עכשיו? לא, מחר. בוא תשב, תשתה משהו. בסדר, אל תשב על הראש. הוא יודע לעבוד. עובד טוב, שיהיה בריא. יאללה, יאללה. מאיר, וחיית מאיר, שאלה את אבא שלי. אנחנו צריכים לסיים את האוטו שם. בסדר. הוא יעשה פה את העבודה עכשיו, ואחרי זה אני אשחרר אותו אליך. בסדר. אתה יודע שהבן אדם בא עוד מעט והוא צריך לקחת את האוטו. הוא יעשה את העבודה. אסד. למה אתה ככה נוגע באבא שלי? אתה דוחף אותי. אל תיגע ככה באבא שלי. אני אומר לך, חלאס. אני אבא שלו, סליחה.